prelims. הקרב האחרון במקדימים שלנו, קרב קיקבוקסינג של 3 סיבובים, 3 דקות כל סיבוב, במשקל 73 קילוגרמים. Introducing first, from Team World, he holds a professional record of 19 wins with 3 losses and 7 wins by knockout. He represents Romania and Spain. Make some noise for Danut Manos di Piedra Mihail. And introducing his opponent from the blue corner, מהפינה הכחולה, הוא עולה עם מאזן מקצועני של 20 ניצחונות עם 7 הפסדים. הוא עושה את הקאמבק שלו לזירה. אתם אולי מכירים אותו מהארגונים הגדולים ביותר בעולם. תעשו הרבה רעש, מייצג את ישראל. תעשו כבוד לאיתי גרשון! שופט הזירה דוד רמון. מולר פרוטאין, משקה קפה 1.5% שומן. סודה בטעם מי עדן, יש טעם למים ולסודה. הקאמבק של האייקון שכולנו חיכינו לראות בעיני רבים בארץ. איתי נחשב כלוחם הקיקבוקס הכי מאותר. כמה חיכיתי, כמה לראות את הילד הזה שוב בזירה. איזה יופי של מידל, מלא. גרשון, למי שלא יודע, אחרי פציעה באכילס, אחת הפציעות הבאמת יותר רעות שכל ספורטאי יכול לחוות. ספינינג היל קיק הראשון שלו מתוך הרבה מאוד שהגיעו. איתי לוחם שמחפש כל הזמן את הדרכים הכי יצירתיות לסיים בן אדם, תוך כדי שהוא נשען על הרגל האחורית. עדיין מוצא את הטווחים היותר טובים כשמאלי על הימני, נותן לו לפספס, מחזיר לו איי-קיק. מתחיל להיות מעניין הווייב בין שני הלוחמים. הנה הספין השני הגיע. וואו. הפעם זה על הגוף. לאן זה יהיה פעם הבאה? ידיים שמאל גרשון! ידיים למעלה! נותן לו לפספס הרבה מכות, להוציא הרבה אוויר. עוד יופי של מידל. עכשיו דנות מחזיר מידל מצוינת. איתי מחליף עמידות, מסתובב. איתי מרגיש מאוד בנוח להישאר על הרגל האחורית כדי למצוא את הטווחים שלו. הוא צריך להיזהר לא להישאר מתחת אוי אוי אוי! יש לנו נוקדאון, דנות מיכאיל מצליח להפיל את איתי גרשון. צריך להישאר מחוץ לחבלים, לא להרגיש בנוח מדי על הרגל האחורית. גרשון רוצה להמשיך, אבל לדעתי הוא עוד לא התאושש. אולגה, איתי בצרות. יש עוד פחות מדקה לשרוד את הסיבוב הזה. Adversity early. יש לנו בעיה. זאת תהיה עוד ספירה, זה נוקדאון. זה חייב להיספר כנוקדאון. איתי כאן לא מספיק להתאושש בזמן. הוא לא איתנו. הוא לא איתנו. זהו זה. דוד רמון מחליט לסיים את הקרב הזה. זה נגמר עם ניצחון בנוקאוט לדנות מיכאיל. כל הכבוד לדנות שמצא את הנקודת פריצה על הגדר.
הנה הריפליי. איתי התחיל כל כך טוב את הקרב על הרגל האחורית, מצא את ה-better shots, אבל נחשף קרוב לחבלים וקיבל את המכה שהתחילה את הסוף. המכה שלפי דעתי הוא לא חזר ממנה. להזמנת המדליה והגביע אני מתכבד להזמין את יוסי מלמד, מנכ"ל סיאם טורס, ומאיה סונקרם ממחלקת השיווק. חברים, אני מקווה שהסתכלתם על המסכים פה באצטדיון, כי יש לכם ברקוד של סיאם טורס שמכניס אתכם להגרלה מטורפת עם הנוקאוט של הערב. אז אני מקווה ששמתם לב ושכולכם נרשמים. ועכשיו, we are ready for our announcement. Your winner by way of technical knockout, Danut Manos de Piedra Mijo.